גייז, אז היום אנחנו ממש קרובים אחד לשני, כי אנחנו הולכים לנסות מלא מלא איפור יפני! כשאני עושה סרטונים שקשורים ממש לנסות איפור או מדריכי איפור, אני אוהבת לקרב אתכם. הרבה פעמים אנשים אומרים לי שאני קרובה מדי, אבל אתם יודעים מה? לא אכפת לי, כי אני רוצה להיות קרובה אליכם. אני לא יודעת מה עובר עליי היום. אז אם לא יצא לכם לראות, עשיתי גרירה ענקית מכל הדברים שקניתי ביפן, ובין היתר קניתי מלא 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 איפור. אנחנו ננסה להבין, יש פה כמה מוצרים שאני לא ממש הבנתי מה הם. אני עכשיו שפתחתי את האריזות, אני הבנתי שחשבתי שמשהו זה מייקאפ ונראה לי זה לא מייקאפ, אז בואו ננסה להבין ביחד. Let's do this. מהמותג קייט טוקיו קניתי כל מיני מוצרי פנים. ועכשיו אני רואה, על הכל כתוב The Base Zero, על זה כתוב Powdery Skin Maker. What's a powdery skin maker? Secret Skin Maker? אז זה פריימרים? זה היה במלא מלא מלא גוונים, אז כאילו אני די בטוחה שזה מייקאפ. נראה לי זה באמת מייקאפ, ונראה לי זה פריימר. תקשיבו, זה הדבר היחיד שכתוב עליו באנגלית. קייט, Secret Skin Maker Zero Liquid 01 30 מיל Made in Japan. כל השאר ביפנית. אז בואו נראה. Oh my god. אוקיי. נראה לי זה מייקאפ ולקחתי יותר מדי. חשבתי שזה הולך להיות פריימר. מה זה הדבר הזה? Oh my god. רגע, אני כולי מה עשיתי? יואו, איזה התחלה גרועה. אוקיי, וואי, זה יותר מדי בהיר בשבילי. ושמתי ממש ממש יותר מדי. אבל אימאלה, הדבר הזה מדהים. לא הצלחתי להבין מה זה. איזה קטע שכאילו ביפן יש דברים שהם בהירים מדי בשבילי, כי אני כאילו בדרך כלל הכי בהירה ביקום. זה מייקאפ. אבל אז מה השני? זה פשוט שני מייקאפים בגימורים שונים כנראה? יו, יש איזה כיסוי מושלם. תקשיבו, לקחתי, כאילו, ראיתם, מלא מלא מלא, וזה נראה ממש טוב. נכון, הם קראו לזה secret משהו? נראה לי אני מבינה למה, כי פשוט לא רואים את זה על האור. זה מת... Oh my god! מה זה הכיסוי המושלם הזה? זה מהמם. והשתמשתי כאילו באצבעות. כמו שאתם בטח שמתם לב. אבל גם עם זה שזה כאילו בהיר מדי, זה עדיין עובד. כאילו אני, I can work with it. אז לא הבנתי, אז כאילו לא לקחתי פריימר? אז זה 0-1, ובזה לקחתי בכלל 0-0. חשבתי שאני אוכל לנסות את כולם, אני לא אוכל. נראה לי זה כאילו הטבעי, וזה אמור להיות מט יותר. טוב, את זה אני אנסה קצת עם מברשת, ונראה מה זה עושה. יו, זה ממש בהיר. אימאלה. Oh my god, מה זה המוצרים האלה? זה כאילו הדבר הכי יפה ביקום, תראו איזה סקין זה עושה. תקשיבו, השני פשוט התקבע מט לגמרי על הפנים. יואו, תקשיבו, אני מאוהבת עם מה שקורה כאן. אם אתם נוסעים לטוקיו, תקנו את זה. זה מדהים. הנה, זה בדיוק הסיבה שכאילו קירבתי אתכם, שתהיו לי בתוך הגרון. אוקיי, התבלבלתי, מצאתי את הקונסילר, הוא made in Korea. הוא מיוצר בקוריאה, אז אנחנו ננסה את זה בסרטון אחר. נראה לי פשוט ניקח קצת מהבהיר יותר, ונשים טיפה מתחת לעיניים. אני לוקחת את הדואו בלנזט, ואנחנו נשים את זה כקונסילר. זה עם פחות כיסוי, אני כבר מרגישה. אגב, המברשת הזו ממש טובה לקונסילר. אם אתם לא אוהבים שכבות של קונסילר מתחת לעיניים, המברשת הזו ממש טובה. בחרתי בה כי אני חושבת שאם זה מייקאפ כאילו, אז זה יהיה קצת יותר כבד, אז אני לא רוצה יותר מדי להעמיס כאן. The Duo Blendset כמובן נמכר באתר שלי, awbmakeup.co.il. וואו, אני פשוט בשוק. הסקין שלי נראה מדהים, הדבר הזה מדהים. Oh my god, secret skin zero maker, whatever. זה הגיע בתוך הקופסה הזו. יחד עם פריימר לריסים, הם הגיעו ביחד, וזה עלה משהו כמו $15. אז אני חשבתי שזה פודרה, כתוב על זה Secret Skin Maker Zero Foundation, אז זה בעצם המייקאפ בקומפקט שלו, וגם לו יש SPF 18, אז זה בטח מדהים. תראו איזה קטע, איך זה הגיע, ארוז. לפי דעתי זה מילוי. אוי, זה דביק למטה, למה זה דביק? וואלה, זה גאוני.
הם מוכרים את זה עם קצת דבק למטה, ואז זה נדבק לתוך הקומפקט שלך. אז זה מייקאפ פודרה. ניקח את ה-Huge Brush. אם לא הייתי כל כך בהירה, לא הייתי יכולה לנסות את כל המוצרים שם ביפן. הם מאוד אוהבים להיות בהירות, ככה שהם שמות מייקאפ שאפילו כאילו בהיר יותר בשבילהם, בהיר מדי. וואו, it's flawless. חוץ לזה שאני נראית כמו קספר, זה מדהים, המרקם של זה מדהים. אני לקחתי את זה בגוון 0-0. אם הייתי יודעת, הייתי לוקחת את זה ב-0-1 או אפילו את ה-0-2. אבל וואו, מדהים. אני רוצה לבדוק את הכיסוי של זה עם מברשת Finally Faux, ונשים את זה על האפף. ונראה איך זה מצליח לחסות כמייקאפ, כי זה אמור להיות מייקאפ. Oh my God, תראו מה זה. זה מהמם, תראו את ההבדל, אתם קולטים את ההבדל? אני נשמעת כאילו אני מפרסומת, וואו, מדהים, אבל זה אמיתי, אני נשבעת לכם, שכל מה שקורה כאן זה אמיתי, ולא, המותג הזה מיפן לא שילם לי. זה מצחיק שהם לא קוראים לזה ה-powdery finish, כי כרגע כן הפנים שלי לראות powdery כאלה, אבל בקטע טוב, you know what I mean? לעיניים לקחתי רבייה של צלליות ממותג שקוראים לו אקסל. אני אקח קצת השראה מהאיפור שראיתי שם ברחוב. אתם לא מבינים, אני פשוט צילמתי אנשים ברחוב מבלי שהם ישימו לב, או אולי הם כן שמו לב, אבל הם לא אמרו לי שום דבר, כי לא רציתי לשכוח איך הם מתאפרות. כולן עושות פחות או יותר את אותו דבר באיפור, ולכן צילמתי את זה ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות כשאני אנסה את המוצרים. אז עם הסלים שיידר, אני אקח את הגוון הזה, ואני אשים את זה על כל האפף. עכשיו, אל תשכחו שלהם יש מבנה אפף מאוד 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 שונה לשלי, אז זה לא יראה כמובן בדיוק אותו דבר, אבל אנחנו ננסה כמה שאפשר. זה כאילו הכי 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 דרוג סטור שם, זה לא נחשב יוקרתי, לא כלום, זה לא עלה הרבה כסף, אני חושבת שזה עלה משהו כמו 6 או 7 דולר, וזה מתפקד מהמם, ממש. אני הולכת לעבור לגוון הקצת יותר כאה, ואני הולכת פשוט לעבור על הכל עוד פעם. יום יום ברחוב, לא ראיתי יותר מדי משחק עם צורה בעיניים. הם פשוט כזה די מניחים את הגוון האחד הטבעי, הרבה חומים, הרבה ניטרלים כאלה על האפף. וזה מטושטש כזה היטב, כאילו זה נראה מאוד effortless, כאילו זה נראה שהם לא ממש השקיעו באיפור שלהם, בוא נגיד את האמת, אבל שוב, זה מה שכאילו ראיתי ברחוב, כן? זה לא שראיתי איזה מאפרת יפנית או איפור מקצועי יפני, אבל ברחוב זה היה נראה ככה, כאילו הם פשוט שמות כזה גוון אחד על כל האפף. הצלליות האלה לא רעות, באמת לא רעות. כאילו כמובן שהן לא הכי טובות, הכי פיגמנטיות שניסיתי בחיים שלי. אני מרוצה בינתיים. אנחנו נעבור לגוון הכי כהה כאן, ואנחנו נשים את זה גם צמוד יותר צמוד לריסים, אבל אני כן הולכת לטשטש את זה למעלה, כי אני מנסה לדמות כמה שיותר גם את המבנה עיניים שלהם. נראה כזה כמו הרבה גוונים של חום פשוט ביחד. ממה שאני ראיתי ברחוב, הם לא שמות שום דבר על קו הריסים התחתון. אני הולכת לקחת את האייליינר הזה שכתוב כאן 176%. 176% של מה? אני חושבת שזה כאילו 176% יותר שחור משחור. אז יש כאן תמונה של עין, ואפילו כאילו בתמונה הזו עין יפנית, כי הם לוקחים את האייליינר שלהם כאילו ככה, כאילו במבנה. ננסה לעשות אייליינר יפני קצת. זה כאילו הכי פארמי והאריזה הכי פושטית שראיתי בחיים שלי, אבל המוצר עצמו מרגיש לי הולך להיות ממש טוב. כאילו יוקרתי כזה מבחוץ, עם הסופט טאץ' הזה, עם המט סופט טאץ', והמברשת נראית לי אש. איזה חומר מדהים. עזבו את החומר, האפליקטור מדהים. אני לא צריכה להבין אם זה שערות או אם זה פום. זה שערות. יואו, מדהים. אז כדי לעשות לעצמי אייליינר שהוא קצת יותר יפני, אז אני לא לוקחת את הפליק כאילו באלכסון כמו שאני בדרך כלל עושה, אלא אתם רואים שאני מסתכלת ישר, אני משאירה אותו פשוט כזה יורד ויוצא בקטנה. נראה לי נפסיק כאן, כי כאילו זה מה שהם עושות. כאילו אני בקושי נוגעת וזה מצליח לחתים. You know what I mean? זה נראה יפני כזה?
זה מאוד קשה לנסות לעשות עיניים יפניות. במיוחד שהעיניים שלי לא יפניות. בואו ניקח את המגבון מלפני ונראה אם זה יורד. אז אני צריכה ממש לשפשף, אבל כן, זה כן יורד. את המעגל ריסים שכתוב עליו 39 מילימטר וייד, שמדהים שיש לזה מידות. הסיליקון שלו נראה ממש טוב. וואי, ויש לזה כאילו קונטרה. כשבאים ללחוץ, זה מרגיש לי טוב, זה מרגיש איכותי. אוקיי, בואו ננסה את זה. מדהים. אומייגאד. איזה מעגל. אתם רואים את ההבדל? או. אתם רואים את העיגול הזה? אולי אם אני אעשה לצד הזה? למה נהיה לי כאן כהה? יש טיפונת פולאוט מהצלליות בגלל זה. אני צריכה קונסילר. אז למאסקרה, מזלי, אמרתי לכם, זה הגיע בתוך הקופסה עם המייקאפ, וכתוב על זה באנגלית. Lash Maximizer Base, The Lash Former, וזה גם של קייט טוקיו. ו... Oh my God, מה זה? בחיים לא ראיתי דבר כזה. זה כאילו עם כל הפייברס שנבנים על הריס. אתם רואים את זה? שממש ממש ממש רואים אותם. והם הולכים להתאפס לי ולהידבק לי על הריסים שלי. כאילו ממש רואים אותם נתפסים לריסים. בהרבה מסקרות יש את זה, אבל אתה לא ממש רואה את זה נתפס. זה ממש מצליח להרים לי אותם ולהבות לי אותם ולהעריך לי אותם. בקטע פסיכי. אתם רואים את זה? זה ממש קשה להראות דברים קטנים כאלו. נשים את המאסקרה מעל, ואז אני אעשה את הצד השני. אז הראיתי לכם בהול שיש לי שתי מאסקרות, אחת פה, אחת פה. זו double-ended, אז זאת של פאסיו, כתוב ווליום. המברשת סיליקונית, והיא עבה, ויש לה מין צורה יפה כזאת. בואו נראה. הבסיס מתחת באמת עשה עבודה מדהימה. קצת נראה שהדבקתי ריסים מלאכותיים. אני בשוק, כי יש לי את הריסים הכי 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 קטנים ומאפנים ומבאסים. וכאילו פתאום אני אומרת, Oh my God, זה נראה כאילו הדבקתי ריסים בודדים. אתם קולטים את ההבדל? השילוב הזה מושלם. אולי בצד השני ננסה את זה. אוקיי, יש כאן תמונה שאחת זו מברשת קטנה כזו וסטנדרטית, ואחת שיש לה עיגול. אני חושבת שזה ההבדל בין המברשת. מה זה? זה לא מסקרה? זה טוש. זה מרקר. מה יש בצד השני? למה... למה יש לי טוש? חשבתי זה מסקרה. בוא'נה, היפנים האלה מבלבלים אותי. יש איזה ריח של טוש. אומייגאד, זה כאילו permanent marker. זה לא יורד. אומייגאד, הייתי בטוחה שזה מסקרה. טוב, אני חוזרת למוצרים שאהבתי. אוקיי, זה היה unexpected. אנחנו ממשיך עכשיו למוצר גבות של קייט טוקיו, ואני ראיתי כבר מהתמונה שזה עם שני צדדים. כאן יש את העיפרון שעולה ויורד, מכני, ואם מסובבים מכאן, יש בעצם את ספוגית שאפשר למלא טיפה את הגבות. מוציא משהו? זה בקושי מוציא צבע. רגע, בוא נחמם את זה קצת על היד. הגוון מאוד חם. זה מדהים כמה שזה דק. אני מאוד אוהבת שהעיפרון מאוד מאוד דק. הגוון לגמרי לא נכון לי. הוא ממש חם, אבל לא נורא. פחות עובד בשבילי. זה גם הגוון וגם הפיגמנטיות המרקם. זה לא גרוע, פשוט זה לא מה שאני רגילה לעבוד איתו, מאוד שונה. בואו ננסה את הצד השני, כי זה פחות עובד בשבילי. מה קורה עם הגבות שלי? זה הפך אותם לבושיות כאלה. מה קורה פה? כאילו חוץ מלהוסיף גוון צהוב לגבות שלי, הצד הזה לא עושה כלום. אוקיי, המוצר הזה פחות יסתדר לי, והגבות שלי נראות מזעזע. אבל הריסים, וואו, וואו, ממש וואו הריסים. אתם יודעים מה לא ניסינו? קניתי את הספרקלינג איי שאדו הזה. למרות שזה לא כזה יפני, אבל אני רוצה לנסות את זה. כי זה נראה מדהים, ואכן, אומייגאד. אני חייבת להגיד לכם אבל שלא ראיתי בכלל בנות עם נצנצים ביפן. בכלל. וואי, איזה יפה זה. עכשיו, אתם יודעים מה מדהים? שבשום מקום, בשום חנות,
לא מצאתי שום מוצר ברונזר או קונטור, שום דבר. הם פשוט לא אוהבים את זה, הם אוהבות מאוד להיות חברות ובהירות. כאילו ידעתי את זה, כן, שהם אוהבות מאוד להיות בהירות, אבל לא חשבתי שכאילו טרנד הקונטור לא הגיע ליפן ברמה של אי אפשר למצוא מוצר קונטור בכלל בחנויות. דיברתי עם המאפרת הראשית של מק מיפן, שהייתי באירוע, אמרתי לה, כאילו, הבנות לא שמות בכלל בכלל, היא אמרה לי, לא, בכלל לא. ואמרתי לה, מה הקטע עם הסומק המאוד מאוד מאוד גבוה שהבנות היפניות עושות? כי הן שמות את הסומק כאן, אני לא שוחקת, כאן. כאילו, איפה שאנחנו עושות קונסילר, הן שמות סומק. אז היא אמרה לי שזה קטע קוואי, כאילו, הם קוראים לזה קוואי, שזה כאילו חמוד, הכל הן רוצות שיראה צעיר וחמוד. ועכשיו, זה נראה קצת ליצני, כן? בואו נדבר על זה. אז אמרתי לה, נגיד, כשאת תאפרי מישהי, את תאפרי ככה, היא אמרה לי, לא, לא, מה פתאום? זה כאילו, רק הבנות הצעירות ברחוב כאילו עושות את זה. זה לא משהו שכאילו, מאפרים מקצועיים עושים. כאילו, המאפרים המקצועיים, היא אמרה לי שהיא כן עושה קונטור. כל המוצרים היפנים, אין להם. ואני אגיד לכם את האמת, המותג היחיד הבינלאומי שראיתי שם היה מק. אז נראה לי כל המאפרים המקצועיים שם הם באמת עובדים רק עם מק, כי לא נראה לי יש להם את האפשרויות אם הם מסתמכים רק על המותגים המקומיים. אז לפנים קניתי שני סמקים, אחד שהוא אפרסקי ומנצנץ יותר ואחד שהוא מט יותר. אז בואו קודם כל ננסה את המט, זה ממותג Can Make, ותראו איזה מהמם זה. בואו ניקח את ה-BBP. ובגדול הן שמות את זה ממש כאן, והן שמות את זה, הן לא מטשטשות את זה, זה כאילו מין סוג של עיגול שהן שמות כאן. כי הדבר הזה לא מאוד פיגמנטי, מה זה עושה? נראה לי אני צריכה להשתמש במברשת הזו כדי להרים יותר חומר, להרים יותר חומר ונניח את זה ממש איפה שהן שמות את זה, שזה ממש כאן. כי אני הולכת לראות כמו בדיחה היום. זה ממש לא פיגמנטי אבל, וזה לא הרשים אותי, וזה מרגיש ממש פארמי, ובקטע לא טוב. בואו ניקח את זה. אקסל נראה יותר מרשים. זה נראה לי עם יותר, קצת יותר, יותר. בואו נראה. הוא פחות מאכזב, אבל הוא עדיין מאכזב. בקושי רואים אותם. תקשיבו, אני ממש מעמיסה הרבה. קטע, כנראה שהם אוהבים את הסומק שלהם מאוד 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 עדין. וגם מ-Can Make, באותה אריזה, אז הם קוראים לזה Glow Highlighter. הגוונים שלו ממש יפים ומיוחדים, יש בזה מין כחול וירוק בהיר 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 וורוד וצהוב. ניקח את ה-Hi There. זה כן עושה משהו, זה כן, כאילו רואים את הגלו של זה. יפה יפה, אני מרגישה שהסקין שלי נראה מדהים. וקטע, אני שמה לב שכאילו על האף שלי המייקאפ הזה מתחיל להתפרק. אבל זה ממלא את הנגבוביות בצורה מהממת, כאילו שמתי פריימר. אז נשאר לי רק השפתיים, לקחתי שני מוצרים, אחד זה של קייט טוקיו, שהיה נראה לי מהמם, שזה מין גוון שפתיים כזה עם שימר, זה לחוטי כזה, ויש לו, כאילו אתם יכולים לראות, יש לו שיין, הוא לא ממש אטום, זה נראה לי מאוד מאוד טבעי. והדבר השני שלקחתי זה זה, שזה סגול כחול עם נצנצים כחולים בפנים, אבל הוא לא אטום, אני גם עשיתי סוואץ' על היד בחנות וראיתי שזה בגדול רק נותן את הנצנוץ הכחלחל הזה. קודם כל נשים את הגוון הזה ואז נניח את ההוא מעל. וואי, זה מהמם. וזה מרגיש לי כל כך יפני, באמת. זה כאילו, חוץ מהנצנצים, ככה הם מאופרות. במהלך הימים שלי שם, אני לא ראיתי פעם אחת מישהי יפנית ברחוב עם ליפסטיק אדום, או כתום, או משהו ברייט. הכל היו גוונים כאלה מאוד מאוד טבעיים. יאללה, בואו ננסה קצת מזה מעל, נראה מה זה אומר. אוי, זה נורא. זה מרגישים פשוט את המרקם של הנצנצים על השפתיים. כשהוספתי את הכחול מעל, אז זה קירר את הגוון, והגוון קצת יותר קר ויותר טופי עכשיו, שמהבחינה הזו אני מאוד אוהבת את הגוון שיצא. מרגיש פשוט כאילו אכלתי משהו עם נצנצים. היה לי הכי כיף בעולם, אחרי הרבה שנים בתעשייה, ו
אני מקבלת כל כך הרבה מוצרים, ואני מנסה כל כך הרבה מוצרים, שמאוד קשה כבר לרגש אותי, וזה נורא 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 ריגש אותי, לנסות מוצרים שאני לא כל כך יודעת מה הם. טוש. ומאוד מעניין בשבילי לראות איפור מתרבות אחרת לגמרי, ואיך הם עושים איפור שונה לגמרי. נורא מרגש אותי גם תרבותית, כאילו, לראות את ההבדלים באיפור. אני חושבת שההבדלים באיפור גם מראים הרבה על התרבות. והם נורא נורא מוקפדים היפנים, והיפניות מאוד שומרות על האור שלהם, ומתאפרות מאוד מאוד מוקפד. ולא תראו אצלם, כמו שאמרתי, הילייט מטורף, או סומק פיגמנטי או חזק או קונטור. האמת שגם את הנצצים אמרתי לכם, לא ראיתי את זה ברחוב. האיפור מאוד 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 מוקפד ונקי וקלאסי. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח מאוד שתלחצו לייק ותרשמו לי תגובה למטה. בימים שהאלגוריתם של יוטיוב דופק את כולנו, הדבר היחיד שאתם יכולות לעשות שיעזור לנו, זה באמת לרשום את התגובות שלכם, כמה שיותר תגובות וכמה שיותר לייקים על סרטונים, זה עוזר ליוטיוב לקדם את הסרטון ולהציע את הסרטון שלנו בפיד של אנשים אחרים. ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. ביי!